ולא תלכו בחוקות הגוי אשר אני משלח מפניכם, כי את כל אלה עשו ואקוץ בם, ואומר לכם, אתם תירשו את אדמתם, ואני אתננה לכם לרשת אותה ארץ זבת חלב ודבש. אני אדוני אלוהיכם אשר הבדלתי אתכם מן העמים, והבדלתם בין הבהמה הטהורה לטמאה ובין העוף הטמא לטהור. ולא תשקצו את נפשותיכם בבהמה ובעוף ובכל אשר תרמוס האדמה אשר הבדלתי לכם לטמא, והייתם לי קדושים, כי קדוש אני אדוני. ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי, ואיש או אישה, כי יהיה בהם עוב, או ידעוני, מות יומתו, באבן, ירגמו אותם, דמיהם בם.